הסיפה של המשנה באבות של פרק ב' משנה ד' אומרת, אל תאמן בעצמך עד יום מותך. שימו לב, אל תאמן בעצמך עד יום מותך. אל תאמין בעצמך עד... עכשיו אנחנו נסביר. אומר רבנו יונה, תיזהר מלחשוב, אני כבר 40 שנה בן תורה, אני כבר 40 שנה קובע עיתים לתורה, איזה חזק אני, אפילו היצרה לא יכול עליי. אני מוסר שיעורים, אני מזכה את הרבים, מי כמוני, תיזהר להיכנס לדמיון, שמחר אתה תישאר באותו מקום כמו היום. ולמה? צופה רשע לצדיק ומבקש לעמיתו. יצר הרע מחכה לך בסיבוב. הוא יתפוס אותך ברגע שאתה לא מוכן, יפרק לך את הצורה. אין דבר כזה, אתה תמיד צריך להיות מוכן. מתי חוטפים לא עלינו חיילים בגבול? כשיש העננות, כשהם מרגישים בטוחים. עושים המון פטרולים ואין אף אחד. הם עושים עוד יום ועוד יום ועוד יום, רואים שהכל טוב, התרגלו לטוב הזה, סומכים על עוזי בשטח וחיזבאללה במתח, נכון? ככה סומכים. אומרים ברדיו שיש מתח בגבול הצפון, והפטרול אומר, איזה מתח, איזה בטיח, אין פה כלום. תראו, אני שומע את הקול של הצרצרים. וככה מיום ליום, החייל עובר עוד יום ועוד יום, הוא נכנס לשעננות, מוריד את האפוד, מניח את ה-M16 בצד, הוא עושה לעצמו איזה כוס קפה, ומשחקים ששבש, החיזבאללה, הוא מסתכל ככה, חיכה לשעננות הזה, לשעננות הזאת, ואז הוא מתכנן פשיטה. יש חיילים שנרדמים בשמירה, ואומר לחבר, תאיר אותי, המפקד מגיע. נכון? תאיר אותי כשהוא הגיע. שעננות מכניסה את האדם למצב של תרדמת. אומר התנא, אל תאמין בעצמך. אומר דוד המלך, לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי בם. בורא עולם לא מאמין בצדיקים, אפילו בורא עולם לא מאמין בצדיקים כל זמן שהם חיים בעולם הזה. למה? אין בקדושיו לא יאמין. גם בקדושים. אבל הקדושים אשר בארץ, מה זה הקדושים אשר בארץ? שנמצאים בבית העלמין, שם הוא מאמין להם. ברגע שהם עברו מחלקה, אפשר להאמין. למה? כי כבר היו דברים מעולם, שגדולי ומעורי האומה החליקו. תקראו בתור דוגמה את אלישע בן אבויה, רבו של רבי מאיר בעל הנס, איך הוא שינה את דרכו בסוף חייו. רבו של רבי מאיר בעל הנס, גדול עולם הוא היה, והתהפך. ירובעם בן נבט, שכל חכמי ישראל היו בעיניו כעשב השדה, היה מוריד אותם בקלות, וחטא והחטיא את עם ישראל. ואחיתופל, כמה היה חכם, תראו כמה היה רשע. גחזי, גדול התלמידים של אלישע הנביא, דואג האדומי, קורח, ו-250 ראשי סנהדראות, תראו, צדיקי עולם, נפלו. והמרגלים, שעליהם אומרת התורה, כולם אנשים, ראשי בני ישראל, המה, השפיצים של עם ישראל, גם הם נפלו. כל אלה נרדמו בשמירה מהעץ הרע, ונפלו והתרסקו כמעבורת החלל קולומביה, שבגלל איזו תנומה קלה הפכה לאבק. כל אחד צריך להיות דרוך ולדעת שהעולם בחוץ מלא מוקשים ומלא צבעים ודמיונות. ואם רוצים לעבור את הימי שנותינו בהם 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה ורוצים לעבור אותם בטוב ובשקט, אז צריך להיות רגוע, צריך לקום לתפילת שחרית, ללכת לעבוד, להביא פרנסה הביתה, מנחה, ערבית, שיעור תורה, מיד לתת ומיד לתת סטארטר לבית ויכול להינצל. אבל אם אחרי ערבית, מה הוא עושה? הוא הולך עכשיו לאל גאוצ'ו, הוא רוצה לאכול עכשיו לפרק בשר, ואחרי שהוא יסיים עם אל גאוצ'ו, הוא חייב לבדוק את הקומה השלישית בקניון, או הולך לו לים עכשיו, ישב קיץ, אז אפשר גם ללכת לדבול בערב, יש איזה שחייה לילית, תיזהר. אם אתה תיכנס למגרש של היצר הרע, ואתה תאמין בעצמך, תגיד, לא צריך, מה עשיתי מספיק? הוא יתפוס אותך בסיבוב, והוא יפרק אותך לגורמים. אומר הבעל שם טוב לתלמידיו, תדמיין את יצר הרע כגיבור עם חרב, שהוא רוצה להוריד לך את הראש. זה יצר הרע. הוא גיבור, הוא עם חרב, הוא מחכה בסיבוב, בהזדמנות הראשונה, הוא מוריד לך את הראש. שואל התלמיד, שאלת הבעל שם טוב, רבנו, מה, עד כדי כך? אמר לו הרב, אם קשה לך לדמיין אותו ככה, סימן שהוא כבר הוריד לך את הראש. בירושלמי מסופר על זקן צדיק בן 90 בירושלים, שהיה קורא את המשנה שלנו, אל תאמן בעצמך עד יום מותך. אז הוא היה חולק על המשנה ואומר, מה זה עד יום מותך? אל תאמן בעצמך עד יום זקנתך. אם אתה חתיאר בן 90, זהו, מה יצרה יבוא אליי בגיל 90? אני עייף ממנו כבר, זהו, הוא התעייף ממני, אני התעייפתי ממנו. כתוב שהוא הלך עם שתי מקלות, והיצר הרע ראה שהוא חולק על המשנה, וכשהסתיים הלימוד וכולם הלכו, בא לו יצר הרע בדמות יפהפייה, שמסנברת גלגל חמה ביופי שלה. הוא היה בן 90, הביא לו, אבל בא יצר הרע בדמות יפהפייה הכי יפה בעולם, והיא מסמנת לו מהחלון, היי, בוא אליי. אז זקן, עם שתי מקלות, זרק את המקלות ורץ כמו אלוף העולם ב-100 מטר עד שהגיע לאישה. אמר לו, היצר הרע, פתאום הוא הוריד את התחפושת, אמר, זה לא אני. אמר לו, יא חביבי, אם לא בשמיים עושים חשבון לתורה שלך, אתה למדת עד היום תורה ועשית, הייתי מפרק לך את הצורה. בשמיים רחמו עליך. ת,
תיזהר, ולך תדרוש לתלמידים שלך. מה זה אתה ממציא לנו מילים? אל תאמן בעצמך עד יום זקנתך, אל תאמן בעצמך עד יום מותך. עד שאתה עמוק. שלמה המלך, החכם מכל אדם, הוא עשה טעות, הוא האמין בעצמו. ראה שכתוב בתורה, רק לא ירבה לו נשים. וסוסים גם, רק לא ירבה לו נשים. עכשיו שם זה מקום שהתורה נותנת את הטעמים. התורה לא נותנת את הטעם של המצוות. פה יש טעם. רמה ריבונו של עולם, לא ירבה לו נשים, זה מדובר על מלך פשוט, אבל אני שלמה המלך, סמוך עליי. אם שלמה המלך היה מקיים את המשנה על תאמן בעצמך, הוא לא היה מחליק. הוא ירבה נשים וסוסים וירבה כסף, הוא נפל בשלושת הדברים האלה. כל מה שכתוב, לא להרבות, שלמה המלך ירבה, והוא נפל בשלושת הדברים האלה. התורה אמרה שלא ירבה נשים, למה? פנייתו לבבו. שלמה המלך אמר, איזה אישה יכולה להטות את החכם מכל האדם? חכם מכל האדם אשר על יונים. איזה אישה יכולה לסובב אותי? האמין בעצמו יותר מדי. ואיבן שלמה מזבח לעבודה זרה. לא שהוא בנה. מי בנה את זה? אנשים שהוא הביא. אנשים איתו את הלב שלו לעבודה זרה. ולמה כתוב שהוא בנה? כי היה בידו למחות והוא לא מיכה. זה אנשים שלך. גם אתה נותן להם לבנות. כתוב עליו, היה עשרה בעיני השם. ואומרת הגמרא, אמר רשב"י, מוטב היה לשלמה אם היה גורף בבין. מה זה גורף בבין? פותח סתימות של ביוב כל החיים שלו, ושלא יכתב עליו בתנ"ך פסוקים כאלה, שהוא עשה רע בעיני השם. זה כתוב, זה נשאר לדורות. אומר התנא, גם אם אתה תהיה כמו שלמה המלך, אל תאמין בעצמך. שלמה המלך, החכם מכל האדם. דוד המלך אומר בתהילים, בחנני השם ונסני. האם מותר לבקש ניסיון? ניסיון זה משחק מסוכן. הנה, למדנו עכשיו בנביא. דוד המלך הבין שהוא רגל רביעית במרכבה של השכינה. הוא שאל, למה אומרים בתפילה אלוקי אברהם, יצחק ויעקב? למה לא מוסיפים אלוקי דוד? אם אני רגל רביעית, תכניס אותי לרשימה. אלוקי אברהם, יצחק ויעקב ודוד, רגל רביעית במרכבה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, את שלושת האבות ניסיתי, עמדו בניסיון, אותך לא ניסיתי. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה הבעיה? בחנני השם ונסני. צרופה, כליותיי וליבי, אני מוכן שתעשה לי רנגן ותגלגל לי איזה ניסיון שאתה רוצה. דוד האמין בעצמו, וזה נגמר לא טוב. הנה, כל המעשה הזה של בת שבע שלמדנו. גלגלו לו את הניסיון עם בת שבע. ועם כל התירוצים שאומרים על דוד שהוא לא חטא לפי דרגתו, עדיין, אל תאמן בעצמך עד יום מותך. פעם נכנס יהודי ירא שמיים לספרייה עירונית שיש בה גם ספרים תורניים וכל השאר הבל הבלים. יצא רק כדי למשוך אותך, אז מה הוא עושה? הוא בתוך הספרייה התורנית, הוא מניח ש"ס, בבלי, ירושלמי, רמב"ם ועוד, ויש קיר גבס שמפריד בין התלמוד לספרי החולין, אהבה והאלף לילה ולילה וכל מיני סיפורים. הרב העיר לו ואמר לו, למה אתה הולך לשם? תלך לבית מדרש. מה אתה הולך לשם? לא תש"ס? זה לא מקום, זה ספרייה עירונית. אמר לו התלמיד, רבנו, סמוך עליי. מה אתה דואג? סמוך עליי. יש להם ספר שאין לי אותו. אני נכנס לעיין בו קצת וזהו. אמר הרב, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. יש כל מיני דברים שיכולים להפיל אותך. יש כל מיני דברים שיכולים להפיל אותך. אל תאמין בעצמך. אברהם אבינו לא האמין ביצחק שהוא היה כוכב העקדה. שלא ילך אצל לבן גיסו שהיה סוכן, סוכן גדול של עבודה זרה. אמר, אל תאמין באף אחד. לא להאמין באף אחד. אל תאמין בעצמך עד יום מותיו. אנשים רוצים, היום יש לנו את הדבר הזה שנקרא אינטרנט, נכון? יש לנו כל מיני תופעות באינטרנט. אנשים רוצים לראות דברים טובים. אומרת לנו המשנה, אל תאמין בעצמך, כי העכבר שנמצא ביד שלך, הוא יכול להביא אותך לכל התועבות שנמצאים בכל העולם כולו. ואתה יושב על עומדך, במקום שלך. לא סתם קוראים לו עכבר. לא עובר כמה דקות והוא זולג לכדור העגל, ואחרי זה לממתת שערי תומה. נכון, ככה עם העכבר אתה מגיע לאן שאתה רוצה. אדם הולך בהרגשה, אני מכיר את עצמי, אני חזק, אף אחד לא יכול עליי. גם אישה שרוצה לעבוד ולעזור לבעלה לדחוף את העגלה של הפרנסה, תבורך מפי עליון, אבל לא בכל מקום עבודה אפשר לעבוד. הייתה איזו אישה, היא כיסוי ראש, היא הלכה לעבוד באיזה חברה. היא יושבות לידה שבע פקידות שמדברים כל היום על סרטים, על האח הגדול ואח הקטן, שהם ראו אתמול, מדברים, אתמול ראינו את זה ואתמול ראינו את זה. בעלה מגיע בערב אחרי שהוא היה בשיעור ככה טוב, ואשתו הולכת, איפה היא נמצאת? היא הולכת לראות את התוכניות, בוא נראה מה מדברות אצלי בעבודה, כל יום מדברים על האח הגדול והעגל הקטן, בוא נראה מה הולך שם. לא, סדום ועמורה, ומה קורה אחר כך? פתאום נפילה והתרסקות ביראת שמיים. הכיסוי מתחיל קצת ללכת אחורה, כי כתוב שאפשר לעשות שני אצבעות, ואז מהכיסוי נשאר איזה פס, ואז מהפס לא נשאר כלום. לאט לאט הכל מתרסק, אל תאמן בעצמך, תדע לך כמה שאתה חזק, אתה הכי חלש שבעולם. יש היום מאות אלפים של בעלי תשובה בזורים ברחבי הארץ, ומה משאיר אותם בני תורה? שהם באים לשיעור תורה מדי ערב ערב, ומחזקים אחד את השני, בלי ההלכה, המוסר, ההשקפה, היו כולם משחקים מתקות לחוף הים.
מה שמחזיק אותם זה התורה הקדושה. אם לא התורה שלנו, אז לסדום היינו, לסדום ועמורה, לעמורה דמינו, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזרו. ומי ששומר על עצמו ומתחבר לחברה של בני תורה, אומר עליו שלמה המלך, הולך את חכמים, יחכם ומידך, ההשפעה של החברה הכללית היא הרסנית מאוד. אם אתה יושב בחברה שהיא לא נכונה, אתה יכול להתפרק לגמרי. אם נשלח צדיק להיות הרב עכשיו של דיזינגוף סנטר, של מרכז תל אביב, מרכז תל אביב, אבוהמה, מה יקרה לו בתוך חודש? הוא יהיה משגיח כשרות בסנוקר, או שהוא יסדר את הכדורים בבאולינג שם, בדיזינגוף סנטר. אדם שיש לו מסעית ונוסע לתל אביב, וחונה ליד דיזינגוף, סיפר שיש בחניון בעל תשובה שעובד שם, והוא טוען שזה הפרנסה שלו. והוא מוסיף, אני חזק, אני עושה להם תיקון כללי כל יום, כל יום תיקון הכללי אני עושה להם שם, נו, במרכז תל אביב. לא עבר חודשיים, הכובע שלו עף, והחליפה שלו גם כן נגנזה, נשארה גופייה עם נשר בכתף, זה מה שנשאר. פחד פחדים, זה ההשפעה של הסביבה, אין מה לעשות. גם מקום עבודה צריך שיהיה עם מינימום ניסיונות, ואם אין לך ברירה ואתה כבר בפנים, תבכה בדמעות לבורא עולם ותגיד לו, אבא, אתה זן ומפרנס את כל העולם כולו, תפרנס אותי בהיתר ולא באיסור, בנחת ולא בצער, מה חסר לך, מקומות עבודה, לפרנס אותי, תן לי מקום שאני לא איפול פה בכל מיני דברים. כשאדם בוכה להשם מעומק הלב, אז קרוב השם לכל קרוב, לכל אשר יקראו באמת. עד כדי כך. לכן אומר שלמה המלך, הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. כולם צריכים לדעת שאנחנו חלשים. ומי שיודע את זה, הוא יכול להתגבר על היצר הרע. אבל כל זמן שאדם חושב, סמוך עליי, כבוד הרב, אף אחד לא יכול עליי. מילנו גדול מיוסף הצדיק, שבא אשת פוטיפר להכשיל אותו, ושם כתוב, ויעזוב בגדה בידה, ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. יוסף, למה אתה בורח? תהיה גבר. תאמר לזוליחה, זה אשתו של פוטיפר, אני בן תורה, אני ירא אלוקים, אני מתפלא עלייך. יוסף ידע שאם הוא יישאר עוד רגע במקום הזה איתה, גמרנו, ייפול. הוא ידע את המשנה, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. אז איך שהתחילה הנפילה הוא ברח. ברח! לעולם שלא תעיז לומר, אני כבר כבשתי את העץ הרע, אף אחד בעולם לא יכול עליי. כי אדם מהטבע שלו הוא חלש, כי הוא ידע, יצרנו זכור, כי עפר אנחנו. אדם, משום שאדם עשוי מעפר, הוא מושך אותו, בגלל שבן אדם, הבסיס שלו זה מה? זה עפר, אז זה מושך אותו לחומריות ולתאוות, ולא יאמין בעצמו. כמה הגנה יש לאדם שקובע זמן בכל יום ללמוד תורה ומוסר? יש קונה עולמו בשעה אחת. התורה נותנת לאדם כוח ליום נוסף, וצריך לבוא יום-יום לטיפול שהוא מונע החלקות. אין מה לעשות. כל יום זה מלחמה נוספת. לבדוק בלמים, שמנים, פנסים, הכל, כל יום. לשמור על החושים, כדי להישאר עבד השם. כל יום, כל יום. כמו שאומר דוד המלך, חבר אני לכל אשר יראוך. למי אני חבר? לאנשים שהם יראי שמיים. אבל אם אתה חושב שאתה גיבור והולך לכל מיני מחוזות זרים, אתה תאבד הכל לכן. אל תאמין בעצמך עד הרגע האחרון. ומסיים את המשנה ומה אומרת? אל תדין את חברה אחת שתגיע למקומו. אסור לדון שום אדם שבעולם. אם לא הגעת למקום שהוא נמצא, לאותו ניסיון ואתה ניצל, אז אתה לא יכול לדון אותו. אתה לא נמצא בנעליים שלו, כנס לנעליים שלו, תראה איזה ניסיון הוא עובר, ואז בוא נראה אותך מדבר. כתוב בשיר השירים, בני אמי ניחרו בי, סמוני נותרה את הכרמים, כרמי שלי לא נתרתי. נכון? בני אמי. אמי זה ראשי תיבות של שלושה מלכים. אחאב, מנשה, ירובעם. שלושה מלכים. שהכתיעו את כל הדור שלהם בעבודה זרה. ממש בבחינת מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. בגמרא כתוב שרב אשי אמר לתלמידים, חבר'ה, מחר אנחנו נעשה שיעור מיוחד, ואנחנו נדרוש על שלושת המלאכים האלה, שהיו תלמידי חכמים כמותנו, ואין להם חלק לעולם הבא, ואנחנו נפתח מחר בשיעור במנשה חברנו. ככה הוא קרא לו, מנשה. מנשה חברנו. מנשה היה מלך 55 שנה, מתוך ה-55 שנה, 22 שנה, היה חוטא ומחטיא את הרבים, 33 שנה האחרונים שלו חזר בתשובה. חזר בתשובה. יש דיון בגמרא אם יש לו חלק לעולם הבא או שאין לו חלק לעולם הבא. ואפילו שחזר בתשובה, אבל הוא לא חטא לעצמו. הוא החטיא את כל בני הדור. וכשחזר בתשובה, לא כל בני הדור שלו חזרו בתשובה. והוא החטיא את כולם. אז יש ממש דיון האם יש לו חלק לעולם הבא. אדם שהיה חילוני והיום הוא בעל תשובה, סיפר שהיה לו שכן שחזר בתשובה לפני 10 שנים. צחקתי עליו ועזבת הכל בגללי ועכשיו אני חזרתי בתשובה והשכן נשאר חילוני. והתיקון שלי עכשיו זה להחזיר גם את השכן. הלך לשכן לנסות להחזיר אותו בתשובה. והשכן אמר, כל העבירות שלי עליך, אתה צחקת עליי, הרסת לי הכל, אתה תשלם על זה. אתה צחקת עליי, עכשיו אני בגללך ככה. הוא שלח את השכן לסמינרים בבתי מלון 4 פעמים. כל פעם מוציא מהכיס שלו 2,000 שקל. השכן אומר, עוד לא התחזקת, אני צריך עוד בית מלון. אני צריך עוד פעם, עוד סיבוב, עוד בית מלון. אין מה לעשות, זה התיק שלי.
הוא החטיא אותו, הוא גרם לו ככה, הוא צריך לטפל בעניין. למנשה הייתה בעיה מסובכת פי מיליון. למה? הוא החטיא עם שלם, לא בן אדם אחד, שתיים, עשר, עם שלם. ורב אשי אמר, מחר אנחנו נדרוש במנשי חברנו. באותו לילה בא מנשה בחלום לרב אשי, ואמר לו, מה אתה מדבר כאילו, אני חבר שלך, אה? חבר שלך. אני חבר שלך או של אבא שלך? בוא אני אשאל אותך שאלה, אני אראה כמה אנחנו חברים. תגיד לי, כשעושים ברכת המוציא הלחם, מאיפה צריך לבצוע את הפת? מאיזה חלק של הפת צריך לבצוע? רב אשי לא ידע את התשובה. הוא לא ידע את התשובה. ואמר למנשה, תגיד לי את התשובה ואני אדרוש את זה בשמך. מחר אני אגיד, לא חכם, רב מנשה אמר ככה, אני לא יודע את התשובה. אמר לו מנשה שבוצים מהמקום שהוא אפוי ביותר. המקום שהוא הכי אפוי משם הבוצים. וגם על פי הקבלה, במקום שיותר אפוי יש יותר נשמות מגולגלות, ולכן הפציעה היא נעשית משם. ככה הסביר לו. אמר מנשה לרב אשי, שאלה פשוטה אתה לא יודע. הכי קל שבעולם לפצוע לחם, אתה לא יודע, אתה קורא לי מנשה חברנו, אני חבר שלך. שאל אותו רב אשי, אם הייתם אז בדור הזה כל כך גדולים בתורה, איך הלכתם נגד השם ועבדתם עבודה זרה? איך זה יכול להיות? אמר לו מנשה, אם אתה היית בדור שלי, אתה היית מרים את הגלימה שלך. פעם היו לובשים גלימה, לא היו לובשים, והיית רץ, היית מרים את הג'לביה שלך ורץ לעבודה זרה. בריצה היית עובד עבודה זרה. בדור של רב אשי ועד עכשיו אין יצר של עבודה זרה. אם יראו בן אדם עומד על יד עץ ואומרים לו, אתה בראת אותי, תן לי, תשפיע עליי, מיד יבוא רופא בחלוק לבן ויאשפז אותו. אבל מהדור של רב אשי ועד היום, זהו, מחקו את העבודה זרה. החכמים ביטלו את העבודה זרה. ולמה? כי הסנהדרין ביטלו את היצר לעבודה זרה שהיה חזק יותר מיצר עריות בדור שלנו. תחשבו, יצר של עריות כמה הוא חזק, בדור שלהם יצר של עבודה זרה היה עוד יותר חזק. הוא היה פי שתיים, ולכן באו חכמי הסנהדרין וביטלו אותו. ביטלו אותו, השביטו אותו. בירושלמי כתוב שרב לוי היה דורש שישה חודשים על אחיו מלך ישראל. חצי שנה עשה דרשה על אחיו מלך ישראל. וכתוב עליו בנביא, רק לא היה כאחאב אשר התמכר, שימו לב, התמכר לעשות הרע בעיני השם. אחאב היה מכור לעבירות. אתם ראיתם דבר כזה? בן אדם מכור לעבירות. ורבי לוי דרש על אחאב אם יש לו עולם הבא או לא. וכתוב שם שאחאב בא אליו בחלום, לרבי לוי, ואמר לו, זה לא יפה שאתה מדבר עליי ועושה עליי דרשה שישה חודשים, אתה יורד עליי שישה חודשים, ואתה דורש, יש לי חלק לעולם הבא, אין לי חלק לעולם הבא. ולמה אתה דורש רק חפצי פסוק? למה אתה לא ממשיך את הפסוק? אשר הסית אותו מי? איזבל אשתו. נכון התמכרתי, אבל בגלל מי? בגללי? הסית אותי. אם אלוקים היה נותן לך אישה כמו שנתן לי, אתה לא היית מזלזל בי. לאישה יש כוחות למשוך את הבעל שלה מהאוזניים, למחוזות שגם האוזניים לא יחשבו עליהם. למחוזות רחוקים. יש גברים שאם לא הייתה להם אישה צדקת, היו נופלים לתאומות, והצילו את הבעלים, יש להם ילדים לתפארת. יש כוח לאישה. ולכן אומר אחאב לרב אשי, לרב לוי, הייתה לי אישה קליפה ששיגעה אותי. למה אתה לא דן אותי לכף זכות? למה אתה לא דן אותי לכף זכות? וכך אומר התנא, אל תדין את חברך שתגיע למקומו. נסה לחשוב על המקום שלו, איפה הוא נמצא, איך הוא גדל, סביבת עבודה, חברים, איך הם גדלו. תיכנס למגרש שלו, ואז תחשוב אם אתה גם היית נופל. היית נופל כפול. אדם שנמצא בחממה של תורה, מזגנים, וילונות, הוא לא יכול לדון מישהו אחר שהוא לא הגיע למקום שלו. רבותינו המקובלים אומרים, מה זה למקומו? מקומו זה מחצב הנשמות. יש רב שיש לו 200 תלמידים, יש רב שיש לו 2 תלמידים. ואפשר שהשני הנשמות של אותם 2 תלמידים הם כל כך קשים שהשכר שיקבל הרב על השתיים יותר מהשכר שיקבל הרב ההוא על ה-200. כי יש לו 200 קלים ההוא, אבל הוא יש לו 2 אגוזים קשים לפיצוח. יש אדם שיש לו 10 ילדים, כולם ישרים, צדיקים, חלקים. שכן שלו קיבל ילד אחד כמו טרקטורון, מפרק את כל הבית על זה. כל הבית הוא מפרק. יכול להיות שזה מטפל בילד אחד ומשקיע בו ומטפל אותו, יקבל שכר יותר מהשני שגידל 10 ילדים כמו בובות וויטרינה. שלפום צערה אגרה, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. מה זה למקומו? מאיזה שורש נשמה הוא ירד לעולם הזה? אתה יכול לדעת? אתה לא יכול לדעת. ואל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע שסופו להישמע. מה הפירוש? הרב דון יצחק אברבנאל אומר שיש אנשים שמתכננים לעשות משהו והם בטוחים שאף אחד לא ידע. ובא אתנו ואומר שלא תגיד כן, הרי שסופו להישמע, סוף דבר הכל נשמע. אל תגיד זה אף אחד לא ישמע, סוף דבר הכל נשמע. ככה כתוב, כך אומר דוד המלך. והתפארת ישראל אומר שלפעמים אדם רוצה להעיר משהו לחבר שלו, והוא חוזר בו. כי מי אמר שישמע אותי? כל אחד שיעשה בחיים שלו כרצונו, לא רוצה להעיר לו. הוא לא ישמע אותי, לא ישמע אותי, וזה לא נכון. כי לפעמים החבר טועה, וצריך להעיר לו, אבל לעשות את זה בנחותה, בארבע עיניים. והתנא מחזק את העניין, שאל תאמר שהחבר לא ישמע, אלא שסופו לשמוע. כשמדברים עם יהודים מהלב, גם אם הדברים לא פעלו מיד, לאט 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 הדברים יחלחלו.
כמו שנאמר, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. מה זה על? למה על? למה לא בתוך הלב? אלא אם אתה תשים על הלב, לאט לאט זה יחלחל וייכנס לתוך הלב. לכן כתוב על הלב. רבי עקיבא חזר בתשובה. איך חזר בתשובה רבי עקיבא? הוא ראה מים שחקו אבנים. איך יכול להיות שטיפה של מים תעשה חור באבן? ואם כן, איך נהיה חור? איך זה יכול להיות? אלא כל טיפה עושה משהו קטן ומזערי שהעין שלנו לא רואה. וכמו בראש הנקרה, הגלים של הים עשו מנהרות בתוך ההר. גל ועוד גל, נהיה מנהרה בראש הנקרה. הייתם במנהרות של ראש הנקרה? לא היה שם, זה המים. גל ועוד גל. לפעמים אדם מדבר עם אח שלו לשנות הדרך ונראה שהוא לא שומע. יש אנשים שאחרי פעמיים ושלוש מפסיקים לדבר, אבל צריך לדעת שאין דיבור שהולך לבטלה, בסוף זה נכנס. אל תאמר שאת הדיבורים אי אפשר לשמוע, תדע לך, סופם להישמע. זה מה שאומרת המשנה. ואל תאמר לי כשפנה שני, שמה לא תיפנה. כמו שיש אנשים שאומרים, כבוד הרב, תשמע, אני בטח שאני רוצה לבוא ללמוד ולהתפלל ולהגיע, אבל אני רק בן 25. תן לי עד גיל 40 להתארגן עם איזה וילה קטנה, עם איזה מכונית, מזדה 6, גיל 45-50, אני מקבל כלים, אני מגיע לישיבה. אבל הוא לא יגיע לעולם, כי שלמה המלך אומר, אל תתהלל ביום מחר, כי לא תדע מה ילד יום. אתה מדבר על יום מחר? אתה מדבר על עוד 15-20 שנה? אתה לא יודע מה קורה מחר. הבעיה שהעולם הזה דומה לשותה מים מלוכים. וככל שהוא שותה, מה נהיה? הוא צמא יותר. כי אם אתה שותה משהו שהוא מלוח, אתה נהיה עוד יותר צמא. עוד יותר צמא. לכן בא התנא ואומר, אל תתפתה לאבלי העולם הזה, ואל תאמר לי כשיפנה, שני שמה לא תיפנה. לכן אדם חכם כל יום אחרי תפילת שחרית, לומד מעט. אחרי זה ילך להביא פרנסה הביתה. אחרי צהריים תופס מנחה ערבית, ילמד איזה שעה או שעתיים, וככה יזכה לקפל את העולם הבא שלו ביחד עם העולם הזה. כי בעולם הזה לוקחים שעה של תורה והופכים אותה לשעה של חיי נצח נצחים. ואם אתה לומד תורה, צריך במקביל לתקן את המידות. איך מתקנים את המידות? על ידי מוסר, כל יום. ומי שלא לומד מוסר לתיקון המידות, והוא כעסן, והוא קנאי, וקמצן, וחושב שלחזור בתשובה זה רק לשים כיפה על הראש, ללבוש ציצית ולשים קצת זקן, זה לא נקרא תשובה, כי הזקן גדל לבד והכיפה קונים אותה בחנות, אבל תיקון עמדות זה עבודה עצמית, אתה חייב לעבוד על עצמך, יום יום, אבל יום יום, כי הוא יכול להיות עם מגבעת ועם חליפה ולרצוח את בבא אל עזר, נכון? הנה, אתמול היה יום, השבוע הבא יום ההילולה שלו, מי רצח אותו? בן אדם עם חליפה וזקן וכובע, אתה יכול להיות עם חליפה, זה לא אומר כלום. כשאין מידות, אדם יכול להיות חיית טרף הכי מסוכנת בעולם. מגבעת עולה 300 שקל, חליפה עולה עוד איזה 500 שקל, ואם אדם לא מתקן את המידות ואין לו מורה רב כמורה שמיים, הוא לא רואה את מהיראה, כשהוא רואה את אבא ואמא שלו, אז הוא לא שווה את החליפה ולא שווה שקל אחד. לא שווה כלום. אדם יכול להיות מלא עדיות כמו אחיתופל ודואג האדומי, וכל יום היו מצפים מתי יקבל דוד המלך סכין בלב, מתי ימות במלחמה, שאין יראת השם ואין מידות, שום תורה שבעולם לא תעזור לך. שום תורה, וכשאדם לומד כל יום מוסר לתיקון המידות, קודם כל להיות אדם, כמו שאמרו חז"ל, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר ובגלוי. צריך להיות אדם לפני ירא שמיים. לעולם יהיה אדם ירא שמיים. שימו לב, לפני ירא שמיים מגיע המילה אדם. לפני שאתה רוצה, קודם כל תהיה בן אדם. ואם אין לאדם את הקומה המוסרית, הוא יכול להיות מפלצת. ולכן אומר בו עולם, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב, וחייב להחזיק במוסר. וכמו שאומר שלמה המלך, החזק במוסר על טרף, נצרה כי היא חייך. החיים שלך זה המוסר, אסור לעזוב את לימוד המוסר, כי בלי זה אדם הוא מפלצת מעליך על שתיים, השם יצילנו. חייבים להיות דבוקים, חייבים להיות ללמוד כל יום. יצר הרע מחכה לנו בסיבוב רבותיי, והכלי הכי טוב מול היצר הרע זה התורה, ובתוך התורה הקדושה חייבים לפנות זמן למוסר כדי לעבוד על המידות שלנו.